היי לכולן וברוכים הבאים לעוד סרטון שלי, איזה כיף שחזרתן. כן, אני בלוק סופר ביתי, אבל כבר התרגלתן מהבלוגים האחרונים. והיום אני הולכת לנקות את כל החדר, חזרתי לחדרה סוף סוף. ואני חייבת למיין את כל הבגדים, לעשות סדר בארון, מתחת למיטה, באמת בכל החדר. אני הולכת להחליף גם בין חורף לקיץ, בין הבגדים, כי כבר אני באמת לא שמה סריגים, כבר נהיה חם. אז כמובן שאמרתי שנעשה את זה ביחד, גם כי אני אוהבת לראות סגנון כזה של סרטונים, וגם כי ראיתי שהיו הרבה בקשות לסרטונים של סדר וארגון. אני מקווה שהסרטון לא יצא ארוך מדי, אם כן אני אחלק אותו אולי לשני חלקים, נראה מה יהיה המצב. את השיטת איפור אני אעשה בסרטון נפרד, זה בטוח. ואם תראו שאני לבושה טיפה שונה, זה כי אתמול כבר התחלתי לסדר מתחת למיטה. אז כמובן שאני אכניס לכם את זה גם פה. זהו, אז יאללה, בואו נתחיל. יש לנו מלא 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 עבודה ואני מקווה לסיים הכל היום. יאללה, לעבודה. זה רק הבגדים בתוך המיטה, אני באמת באמת לא יודעת מאיפה להתחיל. ויש שם עוד מלא מלא נעליים שלא הוצאתי, כי פשוט אין לי איפה לשים את זה, אז אני צריכה להתחיל ממשהו. זו חצאית שהאמת לא שמתי אפילו נראה לי פעם אחת, או אולי פעם אחת. לא זרועה עליה, שמה בצד בינתיים. טוב, יש לטל קטע שהוא ממש לא זורק שום דבר, אז בגלל זה אני עושה סדר בדברים. ומה שהוא לא שם מאז שהתחלנו לצאת בערך 4 שנים, אני מרשה לעצמי ככה לשים בצד, לפחות שלא יתפוס מקום בארון. וזוכרים את המכנסיים האלה של פעם, הדקים? אז הרשיתי לעצמי למדוד, ואני חייבת שתגידו לי האם זה מגניב או שהסדר עלה לי לראש. תסתכלו, זוכרים את המכנסיים האלה של פעם? אז זה מכנס של טל שקשרתי פה שהוא יהיה במידה שלי. ואני תוהה לעצמי אם זה מגניב והאם להשאיר את המכנס הזה, אז תגידו לי למטה מה אתן חושבות. יש כזה גם של פומה, ממש אותו דבר, אני אמדוד גם אותו. תגידו לי מה דעתכן. אז החצי הראשון של הארון סיימנו. יש לנו פה חולצות מכופתרות של טל, סוואטשירים ארוכים, חליפות שלי, ג'ינסים, מכנסיים. פה זה שלי, השארתי לי עוד חולצות ארוכות, הקלילות יותר, חולצות ליציאה יותר, טישרטים, יש לי עוד מלא מלא טישרטים שאני אוציא אחר כך. עוד חולצות ליציאה, גופיות, כל הגופיות של הקיץ שאני סופר אוהבת, הבייסיקים שאני קונה מ-Swear, מאורבניקה, כאלה, זה הפייבוריט שלי בקיץ, שמלות ואוברולים, ומכנסונים וחציות.
אז כן. ופה למטה חולצות ארוכות של טל, טישרטים שלדעתי אמורות להיות עוד בתוך המיטה, אני אחפש. וחולצות של בית, כן. טל כל יום מחליף חולצה של הבית, שזה פשוט לא הגיוני. ועכשיו אני אעבור לחלק השני שאני מתביישת להראות שכל כך מבולגן אצלי בארון. אז אני אתחיל מהשקית הזו של הבגדי ים. זה אגב כל השקיות בגדים של כל מה שאני לא צריכה, אני הולכת לעבור על זה עוד היום. וזה השקית בגדי ים שלי, כן, לא שפוי. אני צריכה לעשות פה גם סדר לדעתי, כי יש פה באמת מלא בגדי ים. כן, מאיפה להתחיל? נראה לי שאני הולכת למדוד את הכל וממש להעיף חלק, יש פה כמה שבכלל לא זכרתי שיש לי, אני הולכת להעיף אותם. טוב, התחלתי למדוד את הבגד ים, אני לא הולכת למדוד את כולם, אבל זה התלבטתי לגביו. הוא ממש חמוד, אבל תכלס לא שמתי אותו כבר איזה שנתיים, ואין טעם שזה סתם יתפוס מקום, אז החלטתי שכל מה שלא שמתי בשנה שנתיים האחרונות אני פשוט מעיפה. זה ילך לתרומה וכאלה, אז אל תדאגו, אני לא זורקת את זה לפח או משהו כזה. יש פה עוד בגדי ים שאני אפילו לא הולכת למדוד, לדוגמה זה גם כבר די מיושן לדעתי, פחות הסגנון שלי היום, אז אני גם מעיפה את זה. תקשיבו, זה כאילו חדש, אני שמתי את הבגדי ים האלה אולי פעמיים שלוש. התחתון הזה גם אני לא אשים, אני פשוט יודעת שאני לא אשים, אז אני מעיפה. זה בגד ים של H&M, האמת שהוא חמוד, אני אמדוד אותו, אני ככה מתלבטת לגביו. זו חזייה של בילאבונג, האמת שהיה לי תחתון שחור חלק של זרה שאני לא מוצאת, אז אני לא יודעת עם איזה תחתון אני יכולה לשים את זה. יש לי פה בגד ים של אלמרי שהוא מהמם, אבל הוא לא נוח לי, אני לא אזרוק אותו, לא אביא אותו. תראו, זה בגד ים שקניתי שנה שעברה, עוד לא הספקתי לשים, קניתי אותו בסיילים בבילאבונג. אדום, שבא לי לשים כבר. כמובן שיש פה בגד ים של סיסקו גם, בגד ים השלם, המושלם, שהוא בסייל עכשיו, אם אתן רוצות להתכונן לקיץ. יש פה את הבגד ים הזה שאני חושבת שהוא אחד היפים על הגוף, גם התחתון שלו סופר מחמיא, מי שאוהבת תחתון קטן וגבוה, אז הגזרה המושלמת. זו חזייה שאני חושבת שגם אני אעיף, היא שחורה קלאסית אבל היא כבר לא פחות. ואני רוצה גם צלסלה לבגדי ים האלה, שזה לא יהיה זרוק בתוך השקית, אז אני נראה לי אזמין לי מהאינטרנט היום איזושהי סלסלה יפה. טוב, אז מצאתי פתרון זמני, הייתה לי קופסה של קיארה שתכננתי לזרוק, אז בינתיים אני שמה פה את כל הבגדי ים, היא קצת קטנה, אבל עד שאני אקנה קופסה חדשה מקש או משהו זהב כזה, זה הבגדי ים שהחלטתי שאני מעיפה, ביי ביי, וזה אני צריכה למצוא לזה מקום. טוב, אם יש משהו שמבאס אותי זה שאין לי מקום נורמלי לכל התיקים שלי, אני הולכת לנסות לסדר את זה פה למעלה, את כל התיקים. יש פה כמה תיקים שאני מעיפה, כמו התיק הזה שהוא ממש חמוד ליום יום, אבל לא שמתי אותו מאז שקניתי אותו. הקלאץ' הזה שקניתי באסוס, שגם הוא ממש מתוק אבל אני לא שמה אותו. פה יש לי את התיקים של קיפלינג שאני לא מעיפה. התיק הזה המנצנץ, אני חושבת שאני אעיף, כי כבר יש לי תיקים אחרים שאני מעדיפה. ואת אלה אני הולכת לסדר עכשיו איכשהו במדף למעלה. עוד פעם, אני נפטרת מחלק מהדברים. יש פה ג'ינס של מנגו, מכנס כזה של זרה, שבאמת אני לא שמה, הוא ממש חמוד, אבל אני לא שמה. מכנסיים של פול אנד בר, גם מתוקים, אבל יש לי אחרים שאני תמיד אעדיף. מכנס אלגן של H&M, האמת שהוא מהמם, הוא פשוט כבר באמת חרשתי עליו, הוא דהוי, אז לפח.
מכנס אלגנט של H&M שאני לא לובשת, הטעם שלי השתנה, אין מה לעשות, ומכנס ורוד של זרה נראה לי, של, כן, של זרה, שגם אני לא לובשת. אז ביוש, אחרון חביב, זה הג'ינס הזה של מנגו. טוב, אמרתי שאת הקליעה נסדר ביחד, חלק מהמעילים המסיביים אני שמה מתחת למיטה כדי שזה לא יהיה פה צפוף מדי. אנחנו נתחיל באמת מהצד של טל, יש לו פה שני מעילי אור ואני חושבת שזה מספיק מקום בשבילו. וגם פה, כמו שאפשר לראות, חסכנו. ותלינו שני מעילים על קולב אחד כדי לחסוך במקום. אז זה הולך הצידה ונתחיל למלא את החצי השני, שזה החצי שלי. אז הדבר הראשון זה הג'קט הזה של זרה. יש לנו פה בלייזר שהראיתי לכם כבר, שתפרו לאימא שלי כשהייתה בגילי, אז לקחתי לו אותו עכשיו, אז כמובן שאני שומרת אותו. העונת מעבר זו העונה לבלייזרים. יש לנו פה את הבלייזר המושלם מזרה ומתחת מין ג'קט כתיפה כזה, אז אני חוסכת מקום ושמה ביחד. פה יש את המעיל אור שלקחתי מהחנות של ניקול ויידמן, ג'קט של אדידס מהמם. זרה, שני ג'קטים שאני מתלבטת לגביהם, חושבת אולי גם להעיף אותן, נראה, מתלבטת. בינתיים שמה בארון. בלייזר סופר מושלם של מנגו, תראו איזה יפה הוא. לצערי אין לי כמעט לאן לשים אותו ואני מתבאסת כאילו להעיף אותו, אז בינתיים הוא נשאר אצלי בארון, אבל לא יודעת, יש לכם רעיונות, אולי אני אמכור אותו, נראה. ג'קט שאני מאוד מאוד אוהבת, מאסוס. עוד שני בלייזרים, אחד לבן ואחד בצבע ורוד בייבי, הם מ-H&M, וגם אני חוסרת במקום, שמה ביחד. בלייזר אוברסייז מזרה, שהגזרה שלו פשוט מושלמת. ג'קט קורדרוי של H&M. ג'קט החרישה שלי מזרה, הבז'י, המושלם. ג'קט אור מזרה. וזה גם מזרה, הוא ממש לא קליל, אבל אין לי איפה לשים אותו, אבל זה לא יודע לשים אותו. ויש לי פה שני וסטים, שגם אני די מתלבטת לגביהם האמת, כי אני לא שמה אותם, אבל מצד שני הם ממש חמודים בעיניי, אז בינתיים משאירה בארון פה. ואחרון חביב, עוד ג'קט שאני מתלבטת לגביו, זה הג'קט הזה מברשקה, אז גם בינתיים אני שמה בארון. אז אפשר לראות שבאמת סידרתי את התיקים למעלה כמו שרציתי וזה נראה ממש נחמד. מאחורה שמתי את התיקים הפחות יומיומיים ומקדימה את התיקים שאני יותר שמה ביומיום. פה באמת כל כך צמצמתי במכנסיים שזה משהו. יש לי עוד ג'ינסים אצל ההורים אז אני שמחה שהם לא פה כרגע כי אין לי מקום. פה זה באמת המכנסיים הצבעוניים, האלגנט, כל משהו לא ג'ינס בעצם. ופה זה כל הג'ינסים, הסקיני, הבויפרנד, הכל פה ביחד. הג'קטים סידרתי ביחד איתכן, אז ככה זה נראה. פה שמתי בינתיים את הקופסה של הבגדי ים. נראה, אולי נמצא למקום באחת המגירות, אבל קשה לי להאמין. אז סיימנו עוד צעד, איזה כיף. ואנחנו הולכות לעבור למגירות, צריך להעיף את כל הדברים האלה, אוף, אין לי איפה לשים את זה כרגע. אז יאללה, נעבור למגירות. מאיפה מתחילים? חייבת לקנות קופסאות נורמליות, אני הולכת לשבת על זה ממש אחרי שאני אסיים פה.
פה יש לי בעצם גרביים שהם כאילו מיוחדות כאלה לשים סניקרסים. כן, יש לי, ולא שמתי את זה אפילו פעם אחת, אבל חבל לי להעיף. תמיד אני אומרת, אולי אני אעשה מזה איזשהו לוק מגניב. אני אשים פה גם את הדברים לשיער שיש לי, שאני לא שמה את זה בתדירות כזו גבוהה, אבל אולי עכשיו בקיץ אני אתחיל, זו מטפחת לשיער. ופה אני אשים את הגרביים הקצרות בעצם, שגם אני שמה פחות ביום יום. אז שמתי את כל הגרביים, אני שמה פה גם את החגורות שלי, פה יש לי את זה של גוצ'י, ומלמעלה אני אשים את החגורות האלה. פה אני שמה בסלסלה את כל התחתונים שלי. כן, אני מקפלת אותם כזה, ואפשר לראות שפה זה באמת התחתוני מחזור, ופה זה התחתונים היומיומיים שלי. חייבת לקנות סלסלות חדשות, ממש לא נעים לי לצלם לכם את הסרטון הזה ככה, אבל זו המציאות, קופסה של אדידס, לא נורא. ופה הולכות להיות הגוזיות שלי, שעכשיו אני אסדר ביחד איתכן, וגרביים. אז סיימנו עם המגירה הראשונה, כמו שאמרתי, תחתונים, פה יש למעלה חגורות וגרביים, גוזיות, שאני מאוד אוהבת גוזיות ולא חזיות, גרביים חמות פה למטה, פה יש כמה זוגות חדשים, תמיד טוב שיהיה, והגרביים שאני באמת שמה הכי הרבה ביום יום. אז באמת סיימנו עם המגירה הראשונה. ונעבור למגירה השנייה, שפה זה בגדול מגירת הפיג'מות שלי. אני רואה שיש לי פה עוד בגדי ים שבכלל שכחתי שקיימים. אז לפי דעתי את הפיג'מות החמות אני הולכת להעיף מפה, כי כבר נהיה לי ממש חם לישון. אז יאללה, בואו פשוט נסדר ביחד. אני רואה שיש לי פה תיק. תיק של מנגו, ויש לי פה את הקלואה שלי, אז אני חושבת שאני אשים אותם למעלה, כי עכשיו יש לי מדף רק של תיקים, אני אשים אותם למעלה. גם אתן שומרות קופסאות יקרות ערך? אני כל הזמן שומרת, אלוהים יודע למה. שקיות כל מיני, שתכלס אין בהן צורך. פה זה הפיג'מות הקצרות של ניקי. לא אמרתי שאני מכורה לניקי, או שאפשר פשוט להסתכל ולראות. זה מעבר לכל הפיג'מות החמות שלי, כן? זה מכנסיים קצרים לבית. ויש לי פה גרביונים, כל מיני. אני חושבת שאני פשוט אשאיר את כל החדשים, ויש לי פה הרבה ישנים. שאני פשוט יעיף. מה שכן, יש פה כאלה עם נקודות, אז אותם אני אשאיר, אולי אני עוד אלבש אותם. ועוד גרביון מנצנץ, שגם אני אשמור. פה אני אשים את הקופסה, סתם כי בא לי לשמור אותה. ואני אשים פה את הבגדי ים, זה בגדי ים שאני סופר אוהבת, של סיסקו. אז אני אשים פה את הבגדי ים, עד שאני אקנה לי סלסלה במיוחד לבגדי ים, ויהיה לי יותר מקום. Thank you.
וואו, אימא, סוף סוף סיימתי, אבל אני סופר מרוצה מהתוצאה, אז היה שווה את זה, הכל נקי, הרגשה כל כך כל כך כיפית, רעננה, צדינים נקיים, הכל נקי, רק נשאר לי ללכת להתקלח. אני ממש ממש מקווה שהסרטון לא יצא ארוך מדי, אבל תגידו לי אם אתם בכללים מתחברות לסוג הזה של סרטונים, של סדר וארגון. הדבר היחיד שנשאר לי לעשות זה לסדר את השידה שממש ממש מבולגנת, אבל אני מבטיחה שאנחנו נעשה את זה בסרטון הבא. יש פה מלא מה לסדר, כל האיפור שלי, כל השטויות שלי, באמת הכל מבולגן, אלוהים ישמור. וזו הפינה היחידה בחדר שנשאר לי לסדר. אז אני ממש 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 מקווה שכן נהנתן, שזה לא יצא חופר מיני. אם אהבתם כמובן תשאירו לי לייק לסרטון. אני שמתי לב שבזמן האחרון משהו לא מסתדר עם הלייקים, אז תעשו לייק ותפרגנו, אני מאוד מאוד משקיעה בתוכן, אז ככה זה הטיפ טיפה שאני מבקשת להחזיר לי, להשאיר לייק, להירשם לערוץ, להשאיר תגובה. וזהו, אנחנו ניפגש בסרטון הבא, אני אוהבת אתכן ומאחלת לכן שבוע מדהים, ביי ביי.